הגיע הזמן שכנס למטבח, מחכה לנו שם אבי ביטון, מין המוכשרים שידע המטבח העולמי בכלל. ביטון! התחלתי לעבוד כבר. הבאתי את הכבל. תגיד יפה שלום. רגע, אני מנקה את הידיים. ביטון, מעריצים שלך. איזה כיף. להזדמנות לתת לך חיבוק. טוב, עכשיו אנחנו בשביל ביחד. מרגש. נכון? כן, בדרך זה איתך. ואז פתאום יגיע משהו רציני. לחוקק. כן. אנחנו נבשל ביחד. כלומר, אבי ינהיג אותנו, אני נותן עבודה, אתה אם יבוא לך. שום בעיה, בכיף. אני אוהב את המדבר. אנחנו עושים היום ממולאים, גם של קישואים וגם של תפוחי אדמה. אני מאוד מאוד אוהב גאדג'טים של מטבח, זה מאוד מאוד כיף. תראה את זה, אתה עשית הכל לפני שבאתי, נכון? ברור, נו מה, דיברתם שם. זה חפירות. בדיוק, זה חפירות. נורא נורא פשוט ונורא נורא כיפי. תראה, פעם העבודה הקשה ביותר בלהכין ממולאים, שהאימהות היו עושות, זה לקחת, קישו, וזה באמת לרוקן אותם. בדיוק, עם השפופרת. אז זה תראה, אתה פשוט לוקח את זה. בצורה כזאת, רגע, רגע, זה לא נגמר, שים לב מה קורה פה עכשיו, נורא נחמד. הכל יוצא. אה? ואז שליפה. כן, מגליף. עכשיו, עם התוך... אז זהו, תשמע, אני לא אוהב לזרוק דברים במטבח, אבל בקלות אפשר לעשות את זה. אני מחבר את זה לילדים ב... תימנים. גם, בין השארים או תימנים. נכון. צהרומים. בקלות יכול להיכנס לתוך איזשהו קרם או מרק, זה אחלה דבר. אוקיי, אז יש לנו את הכישורים המולאים, יש לנו את תפוחי האדמה המולאים, והדבר הכי חשוב, קודם כל, זה הטיפול באורז, והנוזל שאתה מבשל בו את הממולאים. עכשיו ככה, קודם כל עניין טיפול באורז. אנחנו משתמשים באורז עגול, הוא מאוד מאוד עמילני, ולכן צריך לשטוף אותו. אנחנו פשוט נשרה אותו במים, אני לוקח קערה, נגיד ככה. אתה יודע שאני מעודי לא אכלתי אורז שלא בררו אותו אחד-אחד. פעם זה באמת היה צריך לברור, זה לא מגיע בסכין גדולים. היום יש לך הקפדה... היום זה פחות קריטי, אבל עדיין צריך. עדיין, כן. עדיין אתה מוצא... ואני שם את זה במים, אני משרה את זה במים. אפשר שעה, אפשר גם פחות, עדיף שעה, המילן יוצא החוצה, עוזר מאוד מאוד לאורז. עכשיו בוא נדבר על עניין נוזל. יש לנו מים, יש לימון, הרוטב חייב להיות מאוד דומיננטי, הרי לאורז אין הרבה טעם. אם לא נכנס אליו המון המון טעם, בדיוק, אם לא נכנס אליו המון המון טעם, זה לא יעבוד. ושאתה תואם את הנוזל, וזה טיפ מאוד גדול שעושים עם מולאים, הנוזל חייב להיות מלוח. זאת אומרת, מלוח ברמה שזה מלוח לך. למה? כי כשהוא נכנס לקישור ולאורז, זה מתאזן. מתאזן. איזונים, זה המשחק. יפה, לגמרי. אז יש לנו מים, יש לנו לימון, מלח אפשר להוסיף. ואני מוסיף בנדיבות. אפשר גם במלח דק בבית, פשוט. מעט מאוד פפריקה. ועכשיו, אחד התבלינים הכי בולטים במטבח הבלקני שעושים עם מולאים, ננה יבשה, שזה ריח. כן, כן. ריח טוב. לגמרי. ונכנס פנימה. מרוכזת, מאוד, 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 מאוד. בגדול, יש לנו לימון, מים, מלח, ננה, פפריקה, עלי דפנה אחד נכנס פנימה. יופי, ואפשר עוד דקה להתחיל למלא כבר, נכון? בטח, בטח, בטח. עכשיו ככה, אני בעצם לוקח את האורז, אני משאיר מעט מאוד מים. אתה יכול להכניס את הבצל שקצצתי פנימה. לתוך האורז. לתוך האורז. אני מביא בשר טחון. את כל הבצל, אברהם. כל הבצל נכנס פנימה. איזה בשר. אפשר למצוא חומרי גלם איכותיים בסופר, וכשקונים בשר בסופר, צריך לוודא שהוא טרי, נקי ומפוקק. לגמרי. ובייחוד בשר טחון, עדיף שיתחנו אותו מול העיניים. איך אתה היית? מי עושה את הקניות בבית? אתה עושה את הסיבוב בסופר? כן, אני מת על זה. ואנשים ניגשים, וזה, אבל תגיד לו, אבל מה, אבל זה, אבל איך. אני אוהב את זה. האמת, אם היו שואלים אותי בשאלון, איתן כבל הולך לעשות בעצמו קניות, הייתי אומר כן. זה יושב עליך, נכון? לגמרי. תמיד הוא סקרן אותי בתור פוליטיקאי, חבר כנסת, מה שעות העבודה? נגיד, מתי אתה בבית? כי זה למשל מה שאני יכול ליפול עליו. בקלות הייתי יכול להיות פוליטיקאי, אבל נגיד, שעות העבודה זה נראה לי... זה בעייתי, אני מודה. בשביל זה הקמתי גם את השדולה של הורות ומשפחה בעידן של קריירה. זה בכלל, דרך אגב, זה לא רק העולם של הפוליטיקאי. העולם החדש, עד כמה שזה נשמע מוטרף, להורות ומשפחה הוא קטסטרופה לחיים. כן, זמן. פעם ההורים שלנו. זה גומר אותך, זה גומר אותך לגמרי. זאת אומרת, זאת ההשכבה כבר. כן, לגמרי. אני מצאתי את עצמי שוכב ליד הבת שלי במיטה להרדים אותה עם סיפור. ומסתמס תוך כדי, בחמש דקות האלה. ברור. היא כאן לידי. אני, יש לי הערה. אתה לא יכול לרשום על זה פטנט רשום. אני שומר שבת וחג, זה פשוט הנס שלנו שבוע השבת. אני חושב ששבת בכלל היא המצאה מטורפת. אבי, מה אתה עושה? זה מולאים, זהו. מה הכנת? עכשיו ככה, יש לנו בשר טחון בפנים. אורז, בצל, המון פלפל שחור, ומעט מאוד פלפל אנגלי או בערת, מי שאוהב.
מלח, זה הכול. והבשר מה הוא? בקר כולו? בשר, בקר כולו, מעט שומן, לא כמו קבב, שזה מ-20 אחוז, 25 אחוז, פעם חושב שזה 10 אחוז. אני כשאני שם, עושה קציצות או זה, אני מוסיף קצת חזה עוף. זה עושה, נכון, באמת שאתה מאוד מאוד צודק, זה עושה... עושה קצת אווריריות. בדיוק, פה האורז נותן לך את האווריריות. עכשיו זהו, אני לא ממלא עד הסוף, כי בעצם האורז פה התנפח לי. אברהם, תן לחברי כנסת. בטח, מה זאת אומרת? בבקשה. בכיף. אני מיליתי לדעתי עד הסוף, אבי. אז תשמע, מה שעשית לא טוב, תראה, פעם ראשונה שלו, תראה איך הוא ממלא. אוורירי, טוב, גם שחקן וגם מטבח וגם חבר כנסת. זהו, עכשיו תשמע, מה שנותר לעשות, אנחנו לוקחים את הסיר, נורא פשוט. תראה, עכשיו אנחנו צריכים מעט מאוד מתיקות, ממש מעט. אז במקום סוכר אני שם סידן, נותן גם צבע, גם איזשהו גוף. יופי. סוכר חום עם למשל, נותן עבודה? סוכר חום לגמרי, יכול לעבוד נפלא פה. שימו לב חברים, שולל ליבה, קוראים לו. שולל את הליבה החוצה. כן, יפה מאוד. בינתיים אני כבר שם את הנוזל שלי בפנים. הופה, תראה. הוא עשה טעות של מתחילים. אתה לא צריך להוריד את זה. היית מול עיניך שאפתנות מהי. הוא פשוט שועט. עד הסוף, כן. לגמרי, אבל בסדר, אפשר לנו, זה חוסר רבה גם בלי. אין שום בעיה, אנחנו נשים מעט. יכול להתנסות בשליית ליבה רגע? יכול בקלות. טוב, זה לא ממש משכנע הרוטב, כי הוא עדיין לא סמיך, נכון, אבי? הוא יהיה סמיך כשהוא יתבשל יחד עם האורז והבשר, ומה שנשאר לנו לעשות, אנחנו שמים את זה פה. בעוד התבשיל שלנו הולך ומוכן, אני רוצה לומר מילה אחת על כשרות של בשר, בעצם אחת הסוגיות הכי מרכזיות בנושא הכשרות. כולנו יודעים שבשר בקר הוא, כמו שאומרים, מותר לאכילה, כן? אם זה בקר, אתה רגוע. אז מה זאת כשרות בשר? דבר ראשון, הבשר צריך להיות של חיות טהורות. גם בהמה טהורה, כדי שתהיה הקשרה לאכילה, צריכה להישחט, על פי כללים מדויקים, על ידי שוחט מוסמך, על פי ההלכה. הדרך היחידה להבטיח שהסטייק שאנחנו מכניסים לפה עבר את כל התהליך, הוא לקנות במקום בו זהות הבשר ידועה ומפוקחת. תודה לאל, רוב המקומות בישראל הם אכן כאלה. כשאנחנו בארץ, אנחנו רוב הזמן מאורגנים. בחוץ לארץ צריך לדעת, צריך בהמה שנשחטה כדת וכדין, וגם שהמקור שלה ידוע. מה מצבך, מר ביטון? מה שקורה פה עכשיו, שים לב שהנוזל לא מגיע עד הסוף, וזה בסדר, כי גם הכישויים יגירו המון נוזלים, יש בכישויים המון המון מים, הבשר יוצא גם את השומן וגם את המים. בסופו של תהליך אנחנו נראה את התבשיל שהמים מגיעים טיפה פחות מהירקות, יותר מזה, אבל הם מאוד מאוד סמיכים ומאוד מאוד סירופים. וזה הולך עכשיו לחום נמוך. תנור, לא בשביל היום. אני מביא את זה לרתיחה, מכניס את התנור משהו כמו שעה וארבעים. קלט הנוסל, יפה. שעה וארבעים, שעתיים, אנחנו נשים נייר כסף כדי לתום אותו, ומכסה. כמו פעם. עכשיו, אם הייתי עושה ממולאים של עלי גפן, אני הייתי שם על זה צלחת כבדה, זה טריק שאימא שלי הייתה עושה, כדי שהממולאים לא יתפרקו, כי הם מבולגלים. פה אין עם זה בעיה. ואז הצמיחה עם כתם שחור עגול באמצע. זה בחמין. כן. אבל אתה קלטת פה את פעולת המילוי, יש לו את זה. זה היה לגמרי. הוא גם לא שמת לב בזמן שדיברת, הוא גם הגדיל ראש, היה קישור אחד קטן, הוא זה, לקח, לבד. גם עשה מילואים שנים, הגעתי עד היום. נכון. אני מכניס את התנור. התנור שלנו, חברים, מגיע לחום תוך פחות משלוש דקות, כך שאין שום צורך לחמם אותו מראש. כמה חום אתה רוצה, אבי? 150 מעלות. קיבלת. יפה. חם תיזהר. חם מאוד. אבי, תתכונן נפשית לצלחת את העניין הזה. אז זהו, שממולאים לא צריך לצלחת. לא צריך? לא צריך, כלום. מגישים אותם על צלחת, יש בפנים כבר את הכל, גם את האורז, גם את הכל. אני אעשה את זה בבית. האמת שזה נורא קל וכיפי. הקישויים האלה שמבושלים כל כך הרבה זמן, הם עושים ריח טוב. זהו, יאללה, חברים. אפשר להתחיל בעניין? יאללה, אנחנו נתכנס לזה. מיין. אבי, אושר גדול. אתה מבסוט? וואי, התפוח אדמה בכלל מקבל איזה אישון כזה, כאילו אמן חמין. הוא סוג של חמין, בול. אתה אוהב חמין, אה? אתה מת על חמין. גם אני.